היה רגע נורא חזק שזוהר הבן שלי אמר, האימהות, הוא אמר את זה עליי ועל רותם, האימהות שומרות על בת זוגי. אז הוא אמר עלינו, האימהות שומרות על הילדים, ואתן שומרות גם על סבא וסבתא כי הם חרשים, והם לא יכולים לשמוע את האזעקות, אבל מי שומר על האימהות? וכשהוא אמר את זה פשוט פרצתי בבכי. ומי שומר על האימהות באמת? אחת על השנייה. חמודות. זה פשוט לא יכול להיות רשמי איתך, זה מצחיק. לא, בוא ננסה את זה. ננסה, כן, אוקיי. שלום למאיה קוסובר, הגברת הראשונה של הפודקאסט הישראלי, שיר אחד ברדיו ובטלוויזיה, סיפור הישראלי, אחת הדוקומנטריסטיות הכי מבריקות וחכמות שמסתובבות כאן, מספרת סיפורים בחסד, וגם חברה שלי. תודה לך, חבר. אז אני שמח שאת פה. גם אני מאוד. זה גם קודם כל הזדמנות לפגוש אותך. כן, נכון, מאז המלחמה לא נפגשנו, נדבר על זה, למה? ואני אקדים ואומר שיש בינינו איזו הבנה שבמפגש הזה הולך לקרות משהו שאני קצת חושש ממנו. שלא הסכמתי להיות רק המרואיינת. אמרת, אם אני בא... אנחנו בדוץ. כלומר, את גם תשאלי אותי שאלות ואני צריך לענות, משהו כזה? כן, שאולי נהפוך את זה לפחות רעיון מעונב ומכופתר, ויותר שיחה, והכנתי כמה שאלות. כאילו, אני פה לא, גם על ספת המרואיין. זה נוח לך להיות בפוזיציה הזאת? לא. אבל איתי. תראי, כשאבישי העורך הציע, אז אמרתי, וואו, זה רעיון מעולה, אבל ככל שזה מתקרב, את יודעת, it takes one to know one, ואני יודע שאת שואלה ערמומית לא פחות ממני, אבל בסדר. אבל באהבה. באהבה. סכין חדה, אבל באהבה. אני לא, הסכין שלי לא חדה, אבל בואי נראה. ורק נגיד שאנחנו על האור בקצה, אני אספר מה קורה פה. כן, לך על זה. פודקאסט מבית אביחי שמנסה לדבר על כאב והחלמה בתקופה המשוגעת שאנחנו חיים בה, אני רוני קובן. 7 באוקטובר הציף אצל כולנו שורה של כאבים, חרדות והתמודדויות, אני מנסה ללמוד מכל מיני אנשים חכמים פה, לשמוע איך הם מתמודדים, ואיך ההתמודדות שלהם מאז המלחמה מהדהדת כל מיני דברים, כל מיני אירועים, כל מיני משברים שהיו להם לפניה. אז בואי נתחיל מזה. לפני אם את יכולה לתת לי איזה רגע אחד אחרי 7 באוקטובר, שבו בתוך חוסר האונים והוודאות, והדברים שאת פוגשת כמתעדת, עולה לך פתאום איזושהי אסוציאציה אישית מההתמודדות שלך בעבר? וואו. ב7 באוקטובר עצמו, קרו לי 2 דברים. הדבר הראשון שקרה לי, זה שברגע שהבנו שזאת מלחמה, ניסינו לחלץ את ההורים שלי, שניהם חרשים, אתה יודע את זה, והם היו בטיול מאורגן רק של אנשים חרשים, בירדן. אז כאילו, מהרגע שהבנו שהמצב הוא מצב חירום, המשימה הראשונה שנקלטתי אליה הייתה משימת להיות בת שומעת להורים חרשים, ולהתקשר שזה התמודדות שלך מי שאת ילדה בת כמה? מכירה את עצמי. כן. ולהתקשר לחדר מצב של משרד החוץ, ולאח שלי הגדול, וביחד לתקס עצה, ולהבין איך אנחנו מחזירים אותם לארץ, ובסוף הצלחנו להחזיר אותם לארץ, ממש חצי שעה לפני שהשגרירות הישראלית הוחזרה מירדן לישראל, וזה היה רגע מאוד דרמטי ומבהיל, והם הצליחו לחצות את הגבול, ואז דאגנו לזה שהם יבואו, והם עברו לגור אצלנו בבית. עברו ממש לגור אצלכם? כן, לשבוע, כן. כבר כשהם באו אליכם? הם חזרו מירדן, הם הספיקו להיות בבית חצי שעה, לקחת דברים להתקלח, ואז אמרתי להם, הולכות להיות אזעקות, אתם לא תשמעו אותם, אין לכם ממ"ד בבית, בלילה לא יצליחו להוציא אתכם השכנים אל חדר המדרגות, בואו אלינו. אז הם היו אצלנו שבוע, הילדים שלי מאוד אהבו את זה, שסבא וסבתא איתם, ואצלי זה ישר הציף איזשהו זיכרון מימי מלחמת המפרץ, שישבנו כולנו בחדר האטום, והייתי ממש ילדה קטנה, כיתה ב' או ג', מלחמה מאיימת, ואנחנו יושבים במין פוזיציה משונה עם מסכות אב"ח, ואני צריכה לתרגם להורים שלי את מה שאומרים בחדשות, כי אין תרגום לשפת סימנים ואין כתוביות. ואני בכלל לא מכילה או מבינה את התוכן של מה שאני מתרגמת,
אז זה אולי הדבר הראשון שעלה, אבל הדבר השני שהוא יותר נוגע למשבר, זה שיש לי חברה מאוד טובה שגרה בקיבוץ בארי, וסימסתי לה, עדי אחת, ואז היא כתבה לא טוב, ובזה ההתכתבות שלנו נקטעה. וואו. זה היה ממש ביום עצמו ב7 באוקטובר, ורק ב8 באוקטובר הצלחנו לתקשר ולדבר. אבא שלה נרצח ביום הזה, והיא הייתה בהיריון מתקדם. והסיטואציה של להיות בהיריון מתקדם במצב כל כך רגיש ומשברי, ישר הציפה בי מחשבות על ההיריון שהייתי בו וכולי. שמה? שאמא שלי הייתה מאוד מאוד חולה בסרטן כשאני הייתי בהיריון הראשון. שבא לך גם קשה ההיריון הזה. שעבדנו קשה כדי להשיג אותו. וזה היה רגע כזה מאוד מאוד שברירי של להיות על הקו העדין הזה בין החיים למוות. מעניין, ואני חוזר רגע לסיטואציה הקודמת, כי חשבתי רגע, עשיתי איתך את אותו מהלך, כן. כי גם בשבילי... אז זה מה שרציתי לשאול אותך. מה? לא, גם מעניין אותי איפה אתה היית בימי מלחמת המפרץ, ברמת גן. כן, נכון. אז אנחנו במלחמת המפרץ, רמת גן, טילים, אני גם חושב שאחת הסיבות שאני התמוטטתי כמה שבועות שאחרי המלחמה, קשורה למלחמת המפרץ, כי קמנו באמצע הלילה, וקפינו על אחותי ללבוש את המסכה, והיא כמעט נחנקה, וזה גם היה נורא מצחיק, כי אבא שלי אמר, זה כימי, ואמא שלי אמרה לא, ואז אבא שלי אמר, היה לנו טוקי, ואז הוא אמר, טוב, נשים את הטוקי מחוץ לחדר האטום, אם הוא ימות, נדע שאנחנו בבעיה, מקסים מצידו. אבל במלחמת המפרץ, אחרי שבועיים, שבאמת רמת גן הייתה סטלינגרד, ובתים באמת קרסו, אף אחד לא זוכר את זה, אבא שלי אמר, זהו, לקחנו את הטוקי וכמה מזוודות, ונסענו לסבא וסבתא שלי בבת ים. עכשיו, לסבא וסבתא שלי היה כבלים ראשונים בארץ, וזאת באמת אחת התקופות הכי מאושרות בחיי. ומה שמעניין הוא, אחד הדברים שהכי רציתי במלחמה הזאת, זה את הדבר הזה של בת ים וסבא וסבתא. כאילו, הם מתו, אין את הדירה בבת ים, אבל היה לי את אמא שלי, האומללה, שהבן שלה בן ה-45, אבא לשני ילדים, לפחות פעם בשבוע בא לישון אצלה. בהתחלה זה היה תחת... הילד בן 45 יש לו חום גבוה. בדיוק, גם אני ישן בחדר נעוריי דרך אגב. וואו. ואם לא הייתי פוחד מאשתי או ממוסכמות חברתיות, הייתי חוזר לגור אצל אמא שלי. אבל אני עושה את זה תחת התירוץ של סליפ אובר. כאילו כל פעם אני לוקח אחד הילדים, זה בעצם סליפ אובר אצל אמא שלי. ולך, גם כשאת חוזרת אחורה, אני לא הילדה. כן, זה מדהים. כן. אין לך בכלל את בת ים. יש איזה... כי גם כשאת נוסעת בזמן למלחמת המפרץ, את המבוגר האחראי. אני ואח שלי, כן. זה זיכרונות מאוד משונים, כי יש בהם גם המון הומור, קצת כמו עם הטוקי שלך, אבל אצלנו נגיד, יש איזה זיכרון שבמלחמת המפרץ לא היו ביפרים ולא היו טלפונים ניידים, אז ההורים שלי היו מסתובבים בכל מיני מקומות, והיו אזעקות, ואח שלי ואני היינו לבד בחדר האטום, ולא ידענו איפה הם, לא יכולנו גם ליצור איתם קשר, המכשיר האלקטרוני היחיד שהיה באותה תקופה היה פקס. אז זה מין חוויה כזאת, יש ספר ילדים כזה, ואז נשארנו לבד בעולם, כאילו, אז היה בזה משהו מאוד מבעית באחריות הזאת, גם כלפיהם, ומצד שני, משהו שלא עובר מסנן את באמת ההבנה העמוקה של ילדה, של מהי מלחמה, ועל מה נלחמים בעצם, ולמה יורים עלינו טילים, וכל הדבר הזה. ואיך עבר השבוע הזה שהם גרו אצלכם במלחמה? היה רגע נורא חזק שזוהר, הבן שלי, אמר, הוא בן עוד מעט 6, הוא אמר, האימהות, הוא אמר את זה עליי ועל רותם, האימהות שומרות על בת זוגי. אז הוא אמר עלינו, האימהות שומרות על הילדים, ואתן שומרות גם על סבא וסבתא, כי הם חרשים, והם לא יכולים לשמוע את האזעקות, אבל מי שומר על האימהות? וכשהוא אמר את זה, פשוט פרצתי בבכי. זה גמר אותי. כאילו גם זה גמר אותי מזה שהוא יכול לראות אותי כסובייקט, ולא רק האימא שמספקת לו את הצרכים, אבל גם
התובנה המטורפת הזאת. ומי שומר על האימהות באמת? אחת על השנייה. חמודות. זה הפאק שבלהיות סטרייטית, כי גברים הם פחדנים, כן? כי אני חושב שבסוף, אם אני אסתכל על המרקם המשפחתי שלנו, אשתי שומרת על שלושתנו. היא גם פסיכולוגית. כן, והדוקומנטריסטית שבך? הדוקומנטריסטית שבי התנמנמה למשך יומיים, כי ממש הייתי בהישרדות כמו כולם, ואחרי יומיים הייתה לי שיחת טלפון עם ניר גורלי, השותף שלי לכאן הסקטים, והחלטנו שאנחנו יוצאים עם מכשירי הקלטה, והולכים לתעד את האנשים שניצלו. ופשוט הגענו לשפיים, קרי קיבוץ כפר עזה, ים המלח, בארי, סדרות, לכל המקומות. פחדת? מאוד. מאוד. זאת אומרת, מה היה הטמפרטורה שלך בדרך לפגישות האלה איתם? גם הייתה איזו אווירה אפוקליפטית קודם כל לנסוע בכבישים, כי הכבישים היו מאוד ריקים בימים האלה, ופחד מאוד גדול מהאזעקות שבאמת כל הזמן תפסו אותנו בדרך, אבל הפחד האמיתי העמוק היה מלפגוש את הזוועות מקרוב. ובמובן מאוד מפתיע, הפחד הזה לא התממש. זאת אומרת, כשאת נפגשת עם אנשים, יותר מהזוועה, את פוגשת את האנושיות, ואת רגעי גדולת הנפש שלהם בסיטואציות האלה. זה מעניין שאני עברתי מהלך הפוך, אני מתבייש להגיד, כי איזה עיתונאי ודוקומנטריסט אני, אבל נגיד שאני נפגע מאוד פריבילגי, לא איבדתי אף אחד, אין לי קרובי משפחה חטופים, אין לי ילדים בצבא, אבל אני פשוט סתם, אני כמי שאני, לא... הסיטואציה הייתה גדולה עליי. עד עכשיו, אני חושב, עד עכשיו אני לפעמים, ממש כמו ילד אינפנטיל, מנסה חלק מהזמן להרחיק מעצמי את העובדה שהדבר הזה קרה, קורה לנו, כאילו. זה היה באמת רמות של אכזריות וקטסטרופה שלו, ואת יודעת, אני חושב אני שואל את עצמי עד כמה זה קשור לסיפורים שסיפרנו על ההורים שלנו. זאת אומרת שלי יש עוד איזו פריבילגיה להתמוטט, ואז זה בכלל לא בלקסיקון שלך. אז זהו, אני רוצה דווקא שאני אשאר רגע איתך ולשאול משהו, בסדר? לי יש איזו תחושה לגביך, שגדלת בבית כל כך חם ואוהב, אבל גם יש לך איזה משבר גדול שפקד אותך בגיל 21, כן. שאבא שלך נפטר באופן פתאומי. ובעצם כל התרחישי אימה שלך, בתפיסה שלי אותך, מכוונים לדברים אחרים, לא לדבר הזה. הם מכוונים לעמוד איתן כלכלית מול משברים, כי לאבא היו הרבה משברים כלכליים. נכון. הם מוכוונים לקיים משפחה יציבה ואיתנה שאתה מחבק, לשמור על המשפחה הגרעינית, שזה אימא ואחיות. אבל הם לא בתסריטים של מלחמה, והם לא בתסריטים של הגירה או בריחה או פליטות, שזה מה שהביא את אבא שלך לארץ. נכון. אז כאילו אני אומרת, התאמנת בילדות שלך, אבל לא על הדברים האלה. את צודקת מאוד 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 יפה. סופר צודקת, זה כאילו תפס אותי לא מוכן. איך זה יכול להיות? אני כל השנים יש לי כל מיני תוכניות הישרדות לכל מיני קטסטרופות, ואני התאמנתי על הקטסטרופות הלא נכונות. אז אולי רגע נלך אחורה ותספר רגע על אבא קובן שהוא דמות אייקונית. אבא שלי, אצלנו, כן? אבא שלי אברהם, אבי, נולד ברוסיה, אבא שלו היה סוג של אסיר ציון, שמעו במקלט גלי צהל, כי היה אסור לשמוע רדיו בעברית, והם עלו בתחילת שנות ה-70, אבא שלי היה בכור, זרקו אותו בפנימייה, כי הוא הבכור, הוא היה בן 13, מכרו את הכדורגל שלו, זה סיפור מכונן, וכן, וכל כאבי ההגירה, וכל הרצון האינסופי להיות ישראלי, ממש היו חקוקים בו. עכשיו תשמעי, זה היה רק בראש שלו בסוף, כי הוא היה ישראלי, לא היה לו מבטא, הוא היה המלך של כל הצבריות, קומבינות, וכולי, ישראלי לטוב ולרע.
הוא שרת במלחמת יום הכיפורים, הוא היה בחיל האוויר, יש פטנטים על שמו, אבל יש דברים שאי אפשר להוציא ממך, אז תחושת הגלותיות והפליטות מאוד הייתה שם, וזה כל כך טבוע בי. זה טבוע בי ברמות שאני כאילו לא יכול לספר לך סיפורים על זה אפילו. זאת אומרת, התחושה הזאת שיהודי חייב להכין תמיד מזוודה, כן? יהודי הוא אדם שאם תקחי 4 דברים שיהודים עושים, צריכים לדעת לעשות טוב, אז אחד מהם הוא תמיד יהיה לארוז מהר. זה כל כך טבוע בי. וכשאמרנו קודם שהתאמנת על התסריטים הלא נכונים, אז אבא שלך בעצם בהיותו מצד אחד סטורי טלר, אדם כריזמטי ומקסים, מצד שני אדם שגם מסתבך כלכלית או נכנס לחובות, העמיד אותך בסיטואציות כילד שהן לא דומות אולי לסיטואציה שלי עם ההורים שלי בממד, אבל גם סיטואציה של התבגרות מהירה. לא, בטח, אבא שלי העמיד אותי בסיטואציות מאוד מאוד קשות, הבית שלי היה גם חם וגם עוד הרבה דברים אחרים, פחות נעימים. תן דוגמה נגיד. הוצאה לפועל שדופקת הדלת בגיל 6, מתח אינסופי שיוציאו לנו דברים מהבית, אז זה היה מאוד מאוד מסובך ומורכב, אבל מצד שני הייתה גם המימוש שלו בהרבה מובנים, זאת אומרת של הכמיהה לקבל את האישור על הישראליות בצורה, ממש בצורת הגושפנקה, כאילו הילד שהתקבל לגלי צהל, שאבא שלו לחם כדי שהוא יתקבל לגלי צהל, שהפך להיות איש תרבות ואיש תקשורת. אבל כל זה קרה אחרי שאבא שלי מת. לא, גלי צהל הוא עוד הספיק. גלי צהל הוא הספיק. אבל מה שנגיד, אני שואל את עצמי עכשיו, זה, אפרופו התקופה שאנחנו חיים בה, זה שאבא שלי לא היה יום שהוא לא אמר שהמדינה הזאת היא נס. כן. ישראל הייתה מבחינתו יהלום יציב, חזק, שלעולם לעולם הוא לא יעמוד בסימן שאלה. את מבינה? זה אחת הסיבות, כשאני חושב על זה עכשיו, שזה מעולם לא היה מבחינתי בקלפים. כן. כאילו מה שקורה עכשיו. זה, אתה מדבר עליו ואני ישר נזרקת לסבתא שלי ועל כמה החלום הזה בשבילה הוא נס, ועל כמה היא גידלה אותי על האתוס הזה. היא דמות מיתולוגית לא פחות, אז תספרי עליה קצת. סבתא שלי, אביבה שטיין, הייתה הצלפית הראשונה בצה"ל, שזה טייטל שממש גדלנו לאורו. בגיל 16 היא גויסה לפלמ"ח, והייתה בקורס צליפה, ואז... צליפה זה אומר שהיא הרגה אנשים גם? כשהיינו קטנים, הייתי שואלת אותה, סבתא, את באמת הרגת אנשים? היא אמרה, כן, אבל רק מרחוק. שזאת הייתה תשובה איומה, ולא מרגיעה לילדה סבתא שלה יש רובה בארון, אגב, שהיא קיבלה מתנה לחתונה ממר צליפה, אלכס אלירז, כאילו, יש לי סבתא רמבו עם רובה בארון, זה היה בלולו. אבל היא הייתה אישה מאוד מאוד מעניינת וחריפה, שנולדה פה בארץ לפני קום המדינה, להורים חלוצים. אישה בלי פחד, נכון? בני העלייה השלישית. אישה בלי פחד, אשת הברזל, שההתמודדות הכי קשה שהייתה לה בחיים, זה לא קום המדינה, אלא העובדה שנולדה לה בת חירשת, והיא עזבה איזה דרך שהייתה סלולה לה במשרד הביטחון, כדי ללמד את הבת שלה לדבר ולהשתלב בחברה. כן. ובדינמיקה בינה ובין סבא שלך? סבא שלי היה ניצול שואה, שהפך להיות פרטיזן, ברח ליערות. לפני כל מלחמה, היה הולך ומצטייד בקופסאות שימורים, ונכנס לחרדות ומחביא מטבעות זהב, ובן אדם שראה איך חרגו את המשפחה שלו, והפך להיות פליט, והגיע בלי שום דבר. מאיר, אני קרויה על שמו. קוראים לי מאיה בעצם על שמו, לא הכרתי אותו, הוא נפטר כשאמא שלי הייתה בחודש התשיעי להריונה. וואו. שוב, חיים ומוות, הריון. אז מעניין אותי, זו שאלה שאני צריך לשאול פסיכולוג ולא אותך, אבל תגידי, למה אני מגיב כמו סבא מאיר? כאילו, למה הדבר שהתקופה הזאת הכי מעוררת בי זה שימורים, מים, לקנות זהב, גנרטור, זה גמר אותי לחלוטין. קנית גנרטור? כן, ברור. אני לא ישנתי שבוע. אחרי שבוע טסנו לחול. אבל אני לא ישנתי שבוע, אני ישבתי בסלון של הבית,
עם הסכין הכי גדולה. וואו. וחיכיתי לרגע שמישהו ייכנס וינסה לשחוט אותנו. אז אני חושבת שזה, כאילו, זאת העברה בין דורית של טראומה. ושהטראומה הזאת לא מהדהדת רק את הרגע שהוא גם ככה נורא והיום, וראינו בו באמת את כל הרוע שאפשר לראות, אלא גם של טראומות העבר, ושל האתוס של להיות יהודי. זה מורכב בעיניי, אני אומרת את זה, ותוך כדי מורכב לי להגיד את זה, כי אני מרגישה שהסכנה היא לפעמים להוציא את 7 באוקטובר מהקונטקסט החברתי והפוליטי, לא, ברור. שבתוכו זה קרה. כן. אתה יודע, נעצבתי, כאבתי, הייתי באיזה אבל, אבל מהר מאוד הוא הפך לכעס ולזעם על תחושת ההפקרות ועל התחושה שבאין מדינה יש אזרחים, ועל איזו התגייסות אזרחית במקום דברים שהיו צריכים לספק כאן העומדים בראש. לא, אני הרגשתי גם את כל זה, פשוט דילגתי מעל זה ואיבדתי אמון בכל דבר אפשרי. כן, לא, אבל הסרטוט של התמונה של האויבים אצלי הייתה כזה, אומייגאד, אני כאילו, אני חיה בלי מדינה, אין מוסדות, כאילו, שום דבר, והתחושה הזאת, לצערי, יותר מפחידה. תגידי, מה הסבתא שלך הייתה אומרת? בטח חשבת על המלחמה, על הצורך לחיות על חרבנו. חשבתי עליה הרבה מאז 7 באוקטובר. קודם כל, אני קצת שמחה שזה נחסך לה. בנרטיב שלה היא הקימה את המדינה במו ידיה, והרבה פעמים היו לנו ויכוחים פוליטיים גם על הדבר הזה, או בעיניי על עיוורון מסוים שהיה לה כלפי אוכלוסייה שהייתה כאן קודם, אבל אני חושבת שהיא הייתה מזועזעת מאוד, או מצד אחד מאוד זועמת, כועסת על חמאס ועל מרצחים, ומצד שני באותה נשימה ממש מביעה זעם ותסכול כלפי ממשלת ישראל. הייתה אישה מאוד פוליטית, סבתא שלי, והיה מנהג כל יום עצמאות, חשבתי עליה ביום העצמאות האחרון, היינו באים אליה, היא הייתה מארחת את כל החברים שלה, מהפלמ"ח ומזה, ככל שהשנים עברו השולחן התמעט, או קטן, אבל היא הייתה פורסת מפה לבנה, שמה דג מלוח ופשטידות ודגלי ישראל קטנים על קסמים בכל אחד זה, פורסת את דגל ישראל הכי גדול שיש במרפסת, הם היו אוכלים, מדברים על 48, מדברים על ביזה, מדברים על כל מיני דברים, ויכוחים מטורפים על צדק זה, ואז יושבים ביחד, ובמסך טלוויזיה קטן של טלוויזיה שמנמנה וישנה של פעם, רואים את טקס הדלקת המשואות. ומאז שהיא איננה, זה כבר 3 שנים, אני לא רואה את הטקס הזה, השנה ביתר סט לא ראיתי את הטקס הזה. את יודעת, סימנתי 3 נקודות בזמן מאז שפרצה המלחמה, שרציתי לשאול אותך עליהם, ואחת מהם היא יום העצמאות. יום העצמאות זה היום שאני הכי אוהב, החג שאני הכי אוהב. אני זוכרת שיש לך פטיש של לצפות טקס המשואות, אני משוגע עליו, הילדים שלי לצאת איתם ולקנות כל מיני דברים שיש להם את הדגל, עליהם את הדגל. עוד פעם, אבא שחשב שהמדינה הזאת היא נס, והשנה ידעתי שאני לא אהיה מסוגל. הרגשתי שאני לא מסוגל להיות פה, בגלל שאין אמת באיך שמתווכים לנו את יום העצמאות, בגלל שהטקס הוא באמת הפך להיות משהו מוקלט, לא חי, סופר פוליטי, אנשים שצריכים להתבייש, באים לנאום. ונסעתי לניו יורק. ואז אני הולך לי בסנטרל פארק, כאילו שזה המקום שאני הכי אוהב בעולם, ומסתובב, קניתי לי את הספר של טרנטינו על הקולנוע, ואמרתי, אוי, אני אשב ואקרא לי, ויש פה איזה בית קפה שאני אוהב, ואסתכל על הברווזים האמריקאים, ולא יכולתי לא לראות את טקס המשואות. וישבתי בסנטרל פארק, וראיתי את טקס המשואות באייפון. וואו, ואיך הרגשת לראות אותו? נעשה הפסקה, בואי נעשה הפסקה, שנייה, 2 מים. אבל לפני שעושים הפסקה, למה אתה מוצף דמעות מזה? כי את יודעת, אני לא איש פוליטי כמוך, אני לא...
אני לא דמיינתי שאי פעם בחיים אני אסתובב במדינה ויהיה דברים שאני לא אוכל שלא להרגיש 100% מנוכר אליהם. לא האמנתי שיהיה לי רגעים כאלה מול טקס המשואות. שני הערכים הכי חזקים בחיים שלי, אני חושב שזה הבית שלי, המדינה שלי, מול האמת, שהיא הערך הכי חשוב בחיים שלי, יותר מהערך השני. אז מה אני עושה כשהם מתנגשים בתאונת דרכים חזיתית? עכשיו מים? כן. זו תמונה חזקה שלך בסנטרל פארק, אורני. היא תמונה חזקה כי היא יותר מהניכור, היא מתארת את האהבה, או את הכמיהה לטוב יותר. זאת אומרת, יש את האלטרנטיבה, היא שם, הציפורים שם, הספר של טרנטינו שם, האפשרות קיימת, כאילו, אתה גם לא מאגר חסר קול, אתה בן אדם עם רקורד, עשית הרצאה או שתיים בניו יורק, אבל אתה לא מצליח להתנתק מהטקס של הישראליזציה, כשנולדת לתוכה ואתה אוהב אותה, כי מי שאתה. או מצד שני. אתה יודע, ינקלה רוטבליט מדבר איתי על שיר לשלום בשיר אחד, והוא אומר לי, זה סוטה, ואני היום עושה שירים לחצר האחורית וזה, אבל אני מת על השירי אנו בנו האלה, ועל התעמולה הציונית, כי גדלתי עליה, זה חלק מה-DNA שלי. זאת אומרת לו, אבל אתה קורא לזה תעמולה ציונית. זאת אומרת, זה לא אומר שאני לא אוהב את זה. כאילו, זה הדבר. אם הזכרנו את הנקודה הראשונה ברצף הזמן שרציתי לשאול אותך עליה, שזה המשואות, את העלית את זה, עוד שני רגעים במלחמה האינסופית הזאת, שמבחינתי מאוד משמעותיים, זה איראן, ליל הטילים האיראנים. איפה את בילית? במיטה, שוכבת ליד בת הזוג שלי, ומסתכלת בהארץ ובוויינט, ותוהה מה זה האפוקליפסה הזאת. כשיש לך ילדים, את פשוט באיזה מין אינסטינקט חייתי לחשוב על איך להגן עליהם, אז ישר נכנסתי לפוזיציה הזאת, נשארתי ערה עד לא יודעת מה, 3 בלילה, ובשעה מסוים העייפות הכריעה אותי, וקמתי בבוקר כמו כולם. תחזרי רגע לאותו רגע של הלוויה והילדים. כן. אז כשאת קמה בבוקר אחרי, ואת שואלת את עצמך בטח, אז למה אני נשארת איתם פה, למה אני... את עדיין אבל חושבת שזה המקום הכי טוב בשבילם? וואי, איזו שאלה קשה. אני חושבת שזה המקום שבו יש לי שורשים, ושבו יש לי שפה, וששפה היא גם כלי העבודה שלי, אבל היא גם בכלל האופן שדרכו אני תופסת את העולם, ושאני גם חולה במחלה הזאת של הישראליות, שנולדתי לתוכה, ושאני חלק מהסיפור שלה, ושהסיפור שלה מבעבע בי, וחי בי, מאוד פועם בי, ושבתוך הישראליות הזאת יש גם נתיב מרכזי של יהדות, יהדות כתרבות ולא רק כדת, והוא גם מאוד חי בי. ואיך את מתווכת להם את המצב? אני חושבת שילדים גם יש להם איזה מין יכולת לסנן את מה שהם לא רוצים לקלוט, כמו שהייתי אני במלחמת המפרץ. הזוהר מצד אחד אומר משהו, יורים עלינו טילים, ואז אנחנו יורים בחזרה. מצד שני, יש ילד קטן, רני, שהוא רואה סמי הכבאי, ומקבל מציאות שבה כל קונפליקט מותר בסוף, ויש הקלה, ושנייה אחר כך הוא רואה את אח שלו בן 6, שנופל לו ריס, ואני אומרת לו, רוצה לבקש משלב, הוא אומר שכל החטופים יחזרו. והוא ילד בן 6, שיודע מה זה חטופים. ומבקש שהם יחזרו. אז אני הייתי בטוח שהילדים מאוד מוגנים, יש לי ילדה בת 10 וילד בן 7, וילדה בת 10.5 כבר, סופר חכמה. כן, סופר חכמה, ולא מזמן הגיעו לבית ספר שלהם ילדים מפונים מהעוטף, והבן שלי כל כמה שבועות שואל מתי המלחמה תיגמר, עכשיו הוא כבר לא שואל, אני חושב שהוא חושב שהיא נגמרה, כל כמה שבוע שואל מתי המלחמה תיגמר, ואז הבת שלי אמרה לו, היא תיגמר כשכל החטופים יחזרו. ואנחנו נוסעים באוטו, ואז הוא אומר לה, וכל החטופים יחזרו, אז היא אומרת לו,
אלה שחיים יחזרו, אבל אלה שרצחו אותם לא. וואו. אז הוא אומר, עכשיו אנחנו לא מתערבים, זה ילד בן 10, וילד בן 7 וילדה בת 10. אז הוא אומר לה, מה זאת אומרת רצחו אותם? גם חטפו אותם וגם רצחו אותם? אמא אמרה לי שכשחוטפים אותך, אז אתה כמה ימים במקום לא נעים, ואז בסוף מחזירים אותך. וואו. ואז היא אומרת לו, לא, יש כאלה שרוצחים אותם. אז הוא אומר לה, אז איך רוצחים אותם? וואו. ואז עצרנו את השיחה, ואמרנו ששווה לשמוע איזה פודקאסט. על מה אתה חושב מולם ברגעים האלה? מרגיש אחראי, אשם, רוצה לשנות את גורל חייהם? לא יודע מה להגיד לך, אני כל כך בתוך האתוס זה המקום הכי טוב ליהודים, אני כל כך אוהב את ישראל. אני כאילו לא יודע אם יש לי בכלל את היכולת לפוינט אוף ויו החוצה להגיד, רגע, אבל יש, את יודעת שהייתי בניו יורק עכשיו, אז זה היה באמת נראה לי מוזר שאנשים חיים. כן, שהם חיים. יש לי חברים שיש להם בית בקונטיקט קטן, ונסעתי לשם יום אחד, ויצאנו החוצה, ויש המון עצים, יש דובים. כן. אני לא יודע מה יותר טוב לילדים. הבת שלהם יודעת שיש חטופים, אבל זה קורה בארץ אחרת. כן. אבל הדבר השלישי שרציתי לשאול עליו, דרך החטופים, הנקודה השלישית שמבחינתי היא סופר מטלטלת, זה כשמכתזית פגעה במשפחות של החטופים. בעיניי יותר מטלטל כשמפגינים פגעו במשפחות של החטופים. כשמפגינים, אוקיי. הרגע הזה שבו משפחות החטופים, אני משתדל בתוכנית שלי ברדיו כל שבוע לראיין קרובי משפחה של חטופים, אבל אז אני רואה איך בתהליך הזה של 7 חודשים הם נהיים, איך אני אגיד לך, כמעט נודניקים. הרגע הזה שבר אותי. זאת אומרת, הרגע שמפגין מכה את ראומה וגדי קדם, וממש פוצע אותו בראש, והוא מדמם, והמפגין הזה לא נעצר, ולעומת זאת גדי קדם שאיבד את ביתו ונכדותיו ואת בעלה, ונעצר ונחקר, זה רגע שהוא נגיד רגשית, הוא ממוטט אותי הרבה יותר מליל הפחד מהאיום האיראני. הוא שובר אותי. הוא מעלה אצלי כל שאלה או תהייה לגבי קיום משותף כאן, ולגבי אנושיות. קודם כשסיפרת לרגע על כשהיית בהיריון שבא מאוד קשה, ואז אמא חלתה בסרטן, מעניין אותי ואיפה סבתא הייתה בתוך הדרמה הזאת? כבר הייתה קצת לא בפוקוס, כאילו לא חדה כמו שהיא הייתה, כן מאוד עניין אותה, אני כדי להראות, גם כי אני נשואה לאישה ואין לנו את כל האקססוריז בילטין, אז מראש זה איזשהו מסע שצריך לעשות. אז היית לך גם לצאת מהארון מולה? לא, אז יצאתי מהארון מול סבתא שלי הרבה לפני. איך היא הגיבה רק שנדע? היא הגיבה מדהים. מה היא אמרה? אז את הומואית! זה מה שאומרה. היא הייתה מדהימה, היא הגיבה הכי טוב במשפחה, הפלמחניקית הזאת, היא מין כאילו, עשתה ככה אחרי זה כל החיים, כאילו, העיקר שלי מאושרת, ואחרי זה כל החיים המשותפים שלי של רותם, היא גזרה לנו כתבות מהעיתון על כל לסבית אפשרית, כאילו. הייתה כתבה בעיתון על אורנה בנאי, הייתי באה, היה גזיר עיתון שמחכה לי בתור שמרדף על עברי לידר, אורנה בנאי, כל מי שיצא מהארון, כאילו, סבתא שלי גזרה ושמרה, בקטע של אתם לא לבד. אבל היא אהבה את רותם הכי ממש, והיא קיבלה את זה ממש קול, כאילו, היא הייתה אדירה. היא הייתה הצלע הכי פחות בעייתית בשלב הזה של היציאה מהארון. ובהיריון מה רציתי לספר? המסע הזה הוא מסע נורא לא פשוט, כי יש בו מראש הדבר שדיברנו על זה פעם, אתה ואני באיזה נסיעה, אתה זוכר? הדבר הזה שבשביל הרבה זוגות הוא פשוט לעשות אהבה וללדת ילדים, הוא נשמע לי כמו מדע בדיוני, ולעומת זאת הדרך שאני עברתי הייתה ממש כרוכה בלשים שעון מעורר ל6 בבוקר ולהזריק הורמונים ולעשות שאיבות וכל הדבר הזה, אז זה הופך להיות מסע מאוד
סיזיפי, ארוך וקשה ולא פשוט, לקח לנו 3 שנים לעבור אותו, היו עוד כל מיני מהמורות בדרך, ובקצה של 3 שנים האלה הריתי, וממש באותו שבוע קיבלנו את הבשורה שאימא שלי חולה בסרטן, היה לה מיאלומה נפוצה, והיא הייתה ממש במצב קשה, כאילו מצב, לא יכלה ללכת, היא הייתה במצב סיעודי, וזה פשוט, זה היה לא יאמן ששני הדברים האלה קורים במקביל. אז ההיריון הזה שכאילו כל כך חיכינו לו וזה, פשוט הפך להיות מין דבר לא חשוב מספיק כרגע, ומאוד קטן ביחס לנפח שצריך עכשיו לטפל באמא שלי, ולדאוג לזה שהיא תעבור השתלת מח עצם, והיה רגע אחד מאוד דרמטי, שהוא קרה כבר אחרי שזוהר נולד, וזה שהיא הייתה מאושפזת בבידוד, הייתה צריכה לעבור השתלת מח עצם, והתחילו לנשור לה השערות, זה רגע דרמטי כזה בכרוניקה של חולי סרטן, שהיא סתמין ככה, והיו לה המון שערות ביד. אמרתי, אוקיי, אני צריכה להביא את הספר שלי, וזוהר היה בן, לא יודעת מה, 1.5 חודשים, וזאת פעם ראשונה שהשארתי אותו עם מטפלת, ואמרתי, אוקיי, אני צריכה להיות אמא שלי כרגע. ולקחתי את הספר באוטו, ונסענו לתל השומר בשתיקה, ואז הייתה שם סצנה קולנועית מטורפת, שהיא כמו בסרטים, של לגלח את השיער. עצוב. כן. והיית רוצה שיהיה לך פעם 100% אימא? היא 100% אימא. היא 100% אימא חרשת, אבל... לא, אבל שיהיה לך, אני לא אומר את זה חס וחלילה. לא, כי חשוב לי להגיד, פשוט ההורים שלי, אתה פגשת אותם גם, אבל נגיד בהרבה פרמטרים של אימהות, אמא שלי נגיד היא האמא שהכי מבשלת, מכבסת, מחבקת, נוכחת, סבתא מדהימה. פעם פסיכולוגית אמרה לי, אם הייתי רוצה שתהיה לי אמא שומעת, וזה כאילו כל כך קומם אותי. לא, אם היית רוצה אמא שבדיאלוג איתה, את לא צריכה להיות אף פעם אמא שלה. לפעמים. לא יודעת, אולי כשהייתי קטנה זאת הייתה איזה משאלת לב, היום אני ממש לא שם. לא, אני כבר לא שם. המלחמה, אני חושב, זו הפעם הראשונה שאני באמת... הייתי רוצה שאבא שלי כאילו יהיה. אני רציתי לשאול אותך, אם שאלת אותי מקודם על סבתא שלי, אז רציתי לשאול אותך, מה אתה חושב שאבא שלך היה מרגיש, או איך הוא היה מתנהג? יש לי, נגיד, 2 זיכרונות מלחמת המפרץ, שזה הכי קרוב. אחד, שאנחנו בחדר האטום בלילה הראשון, הוא לא מסוגל להלביש את המסכה על אחותי הקטנה, זה אני כמעט חונק אותה. והוא פחד. זה אני חושב הפעם אולי היחידה שראיתי אותו פוחד. ראו עליו שהוא פוחד. הוא לא ציפה לסצנריו הזה. ומה עכשיו עורר בך את הגעגוע אליו? והדבר שני, וזה עורר בגעגוע חזק, זה שבמלחמת המפרץ, לאבא שלי היה חנות לחומרי בניין, ומתישהו היה איזה כמה שבועות שהיה פחד, שהבלוני גז התפוצצו, את זוכרת את זה? ברור. אז אבא שלי המציא בגוש דן את הרעיון שכדי שהבלוני גז לא התפוצצו, שמים לידם שקים של חול ומלט. והוא עשה המון כסף מזה. עכשיו, מתישהו, כל העסק תפס טוויסט מטורף, שכולם בבתים, ואבא שלי, כן, אל תדאגו, לבניין שלכם נביא פשוט עם הקוראז' של המלחמה, והוא לוקח אותי כי צריך לעזור לו, והוא לא עומד בעומס, ואני לא אשכח שאנחנו באים, שמים שקי חול ומלט ליד איזה בלון גז, באמת, זה אחד הזיכרונות שלי הכי חזקים מאבא שלי, ואני מסתכל עליו, והוא עומד, והוא אומר, אתה רואה רוני? גבר, זה מי שתמיד, אבל תמיד יכול לפרנס את המשפחה שלו. וואו, איזה משפט שקם עליו אחר כך. ממש, כן, ממש. אבל למה התגעגעתי אליו? כי, את יודעת, אפילו האשליה שיש מישהו שישמור עליך מהעולם עם משהו, כאילו... למרות שעם אמא שלי אני מרגיש די בטוח. ובאמת חזרת אליה. כן, ואשתי כל הזמן שואלת אותי, היא אומרת, מה אתה חושב, שהטילים של חיזבאללה לא יגיעו לרמת גן, כאילו, ולאמא שלי יש מקלט הרבה יותר גרוע, אבל
לא יודע, אני מרגיש, גם אמא שלי, קצת גיליתי אותה במלחמה, זאת אומרת, אנחנו 3 ילדים, כל אחד בדרכו נכנס להיסטריה מוחלטת, ויום אחד באנו אליה 3, אני עם הילדים שלי, אחותי עם הילדים שלה, אחותי הקטנה עוד אין לה ילדים, והיא הסתכלה עלינו והיא אמרה, מה אתם כל כך מפחדים? אז אמרתי לה, מה זאת אומרת? אז היא אמרה, אני כשהייתי ילדה, הייתי במקלט ב6 הימים, לא ידענו מה יהיה. וכשהייתי נערה, הייתי במקלט ביום הכיפורים, לא ידענו מה יהיה. חשבנו אולי נפסיד. ועכשיו אולי נצטרך לבלות כמה שבועות במקלט. וואו. אז היא הסתכלה עליי, וזה הדבר שהכי לא מתאים לאמא שלי להגיד, עלינו, על 3 הילדים שלה, ואמרה, אתם תעשו מה שאתם רוצים. הסיפור שלי ייגמר כאן. זה משפט ששמעתי הרבה נשים מהדור הזה אומרים. כן? יאו. אני כן רוצה לשאול אותך, קוראים לפודקאסט האור בקצה, אז יש לך איזו תמונה של אור? של סוף, של אור בקצה, כן? אז אני ב10 באוקטובר כבר הייתי בכפר עזה, בעצם בקיבוץ שפיים, איפה שהיו האנשים מכפר עזה, והגעתי לשם עם ניר גורלי ועם שי צברי, חבר שלנו המשותף, ושי פשוט בא עם יוגי, חבר שלו, גיטריסט, מוזיקאי מחונן, והם התיישבו וניגנו לכל מי שרצה. אנחנו כזה התלווינו אליהם, ובאנו עם חולצות של שיר אחד, כדי שידעו מי אנחנו. הרבה אנשים גם דיברו איתנו על הפודקאסט וזה, ועם מכשירי הקלטה. ולא רצינו לרוץ אחרי סיפורים, רצינו שמי שרוצה לדבר, או לעבד את החוויה, יוכל לבוא אלינו ולדבר, ובאיזה גדרינג כזה על הדשא בשפיים, פגשנו את אילנית סוויסה, שהיא אשת תיאטרון ורדיו ופעילת תרבות כזאת בדרום, ואז היא סיפרה לנו איך במשך 13 שעות היא הייתה בממד עם רננה, הבת שלה, בת ה-13, ועם 2 כלבות, ובן הזוג שלה ואימא שלה. ומה שהדבר שהכי העסיק אותה, זה איך לשמור על הנפש של הבת שלה, כשהיא מבינה שבחוץ זוועות, רעש של מחבלים ויריות, וריח נורא של שריפה, וכל הזמן היא עסוקה בסיפור, במה היא תספר. אז בהתחלה רננה אמרה לה, אמא בואי נגיד שמע ישראל, ואילנית אמרה לה, לא אומרים שמע ישראל עד שהכל נגמר, והתחילה לשיר לה פיוטים. ואז אחרי שנגמרו הפיוטים, היא אמרה, עברנו לרפרטואר שרננה יותר מתמחה בו, וזה טיילור סוויפט. והיא פשוט עברה איתה במין מסע של דמיון מודרך, כאילו היא לוקחת אותה למופע של טיילור סוויפט. הם קנו לה כרטיסים ליוני. אז היא אומרת לה, רננה, הנה עכשיו אנחנו נוסעות לנתב"ג, עכשיו נכנסנו, עכשיו קנינו משהו בדיוטי פרי, עכשיו אנחנו במטוס, אנחנו אוכלות אוכל מטוסים, עכשיו נחתנו בלונדון, הנה אולפני הארי פוטר, הנה אנחנו מגיעות להופעה, הנה נכנסות להופעה, ובואי נעבור על הפלייליסט של טיילור, שיר אחרי שיר, והן עוברות אחרי ההופעה, ובעצם חיות אותה, והדמיון מודרך הזה נגמר פחות או יותר, ברגע שחיילים דופקים להם בדלת ומחלצים אותם, אבל אתמול התכתבתי איתה, ואתמול הם היו על מונית בדרך להופעה של טיילור סוויפט, והרגע הזה הגיע, והוא קרה. והיא אמרה לי שהוא כמעט התפספס, כי רננה כבר התחילה את השנה, והיא בנבחרת כדורעף, ודברים השתנו, אבל ההרצה לטיילור נשארה. אז בחרדת קודש היא הלכה למאמן, וביקשה ממנו שרננה תיעדר, ורננה הקליטה לי פעם ראשונה הודעה בקולה. והרגע הזה הוא היה בשבילי איזשהו רגע של אור, כי את מי שהלך אי אפשר להשיב, אבל מי שחי ראוי וכדאי שיבחר בחיים. ואני חושבת שלבחור בחיים זה נגיד האנטיתזה לשקר הניצחון המוחלט. זאת אומרת, הניצחון המוחלט הוא הניצחון של הרוח, הוא הניצחון שלאה גולדברג כתבה עליו בעלותו הנושא עצמו. זה הניצחון של לבחור באדם ולבחור באהבה, ולכתוב את האומנם עוד יבואו ימים בסליחה ובחסד. זה הניצחון האמיתי.
ולהשיב את כל מי שאפשר להשיב הביתה. שבכלל בני אדם יזכו לחיות בבתים. אני חושבת שעכשיו תורך לענות על השאלה מהו האור בקצה המנהרה הזאת. זה משתנה, עסקת חטופים נגיד, ואז אני נורא פרקטי, אז יש פרשנים שמוכרים עסקת חטופים, ואז הפסקת אש בעזה, ואז הפסקת אש בצפון. לחילופין, מנהיגות אחרת, ממשלה אחרת. אני אגיד לך כשמבחינתי, אחרי כל מה שאמרתי, זה יהיה לקום בבוקר ולעבור יום אחד בלי שאני מפחד. כי לא היה לי את זה לפני, ועכשיו לא היה יום אחד שבו לא פחדתי, ולא תמיד אני יכול להגיד לך בדיוק ממה. אבל רוני, נו? משהו אחד טוב שקרה לך בתקופה הזאת, והיה בשבילך כבר קרן של אור. הבת שלי, כאילו אנחנו מרדימים כל אחד מהם, אשתי בעיקר, אבל היא כבר גדולה. אז זהו, היא נורא אוהבת שאני עכשיו משכיב אותה לישון. כשאני משכיב אותה לישון, אני מספר לה את כל הדברים שהיא כל כך מדהימה בהם, כאילו. מה אתה אומר לה? אני אומר לה שילדה עם כזאת אינטליגנציה רגשית וכל כך יפה וכל כך חכמה, ואיך בגיל 10.5 כבר יכלה להיות נשיאת ארצות הברית, אבל זה עוד מוקדם מדי, וכמה היא מושלמת. עכשיו, כמה שהילדה שלי מודעת ואירונית וצינית, בשעות האלה זה פשוט עובד עליה, והיא הולכת לישון בחיוך מנומנם, שאוי, אני כל כך מושלמת. אבל מה שעוד קורה, ואין לי הסבר, זה אני נרדם, פשוט נרדם. גם אני נרדם עם איזה חיוך, וזה השינות הכי טובות שיש לי. גם אצלי זה רגעים מאוד מתוקים של להרדים אותם. זה כיף. מה הקרוסובר? זה היה ממש... זה היה כיף. גם לי מאוד. התגעגעתי אלייך, לא דיברתי איתך כל המלחמה. וואי. ולא חייבים מצלמות בשביל להיפגש. יאללה, סגור. תודה. תודה שהזמנת. תודה שבאת. ואני רק אומר שפרקים נוספים של האור בקצה מחכים לכם באתר בית אביחי, בכל יישומוני העסקתים וגם ביוטיוב בגרסה המצולמת. תודה לאבישי חורי על העריכה, לשיר שרוני על ההפקה, ליעל עובדיה על התחקיר. תודה לניר לייסט על עיצוב הפסקול והעריכה הטכנית, ולסניר קציר על צילום הוידאו. תודה גם לאייל לויט ודוקטור דיוויד רוזנסון מבית אביחי. ונזכרתי בו על משהו קטן שרציתי להגיד לך. ניסיתי להבין למה אני כל כך אוהבת שיר אחד. כאילו, שיר אחד מבחינתי זה כמו תרופה. בקורונה, כשהייתי חולה בקורונה, שמעתי את רוב הפרקים. ברגעים קשים שחרדות במלחמה, שמעתי פרקים. כאילו, זה ממש... איזה כיף שאתה עוזר לי לנשום, עוזר לי להבריא. וניסיתי להבין מה הגדולה שלך בתוכניות האלה, ואחד הדברים הוא שאת מספרת יודעת כל, כן? יש לך את התחושה הזאת שמאיה מספרת יודעת כל, היא יודעת לפני הזמרים שהם יעברו תהליך וישתנו וילמדו משהו חדש, וזה יהיה קשור איכשהו לכל מיני דברים אחרים בתרבות הישראלית, אבל מאיה גם יודעת שבסוף זה ייגמר טוב. וזה משהו, זה נכון, נכון? אתם מבינים מה אני אומר? בקול שלה ובהגשה שלה. זהו. אמן שזה יקרה לנו גם במציאות. אמן, אז תעשי פודקאסט על המלחמה הזאת ותארזי אותה עם סוף טוב.